כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו לשאת דברים. מכובדי, נשיא המדינה ראובן ריבלין, יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, שר הרווחה חיים כץ, חבר הכנסת הרב רפי פרץ, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, אברהם דובדבני, ראש עיריית ירושלים משה לאון, שגרירים, דיפלומטים, הרמטכ"ל, רב-אלוף אביב כוכבי, ראש המוסד יוסי כהן, ראש השב"כ נדב ארגמן, ממלא מקום המפכ"ל מוטי כהן, ניצב מוטי כהן, מעל כולם אחי ואחיותיי, בני המשפחות השכולות, לב כולנו נמלא השבוע ביגון עמוק כשארבעה שמות חדשים נוספו לרשימה ארוכה של נפגעי פעולות האיבה. במתקפת הטילים מעזה נגדעו חייהם של משה אגדי, פנחס מנחם פשבזמן, זייד אל חממדה ומשה פדר, זיכרונם לברכה. מעומק ליבנו אנו שולחים את תנחומינו למשפחותיהם. איריס עדן, בת זוגו של משה פדר, מייצגת את המשמעות הכאובה של היום הזה במלואה. זיכרון לחללי ישראל וזיכרון לקורבנות הטרור. לפני 22 שנה, באסון המסוקים, נפל בעלה, רב סרן יסיס עדן, זיכרונו לברכה. וכעת היא ידעה טרגדיה נוספת, מטלטלת ומכאיבה, וכולנו משתתפים בצערה הכבד. צה"ל פעל בתקיפות נגד גורמי הטרור בעזה. אמרתי, ואני חוזר ואומר, המערכה לא הסתיימה. אנו מחשבים את צעדינו בשיקול דעת, ובמחויבות תקיפה, עקבית ומאוד מאוד שיטתית כדי להבטיח את ביטחון ישראל. משפחות יקרות, השנה גזלו מאיתנו רוצחים חסרי לב ומצפון עוד דמויות מופלאות. זיו חג'בי וקים לבנגרונד, יותם עובדיה וארי פולד, אורי אנסבכר ואחיעד אטינגר, וכן גם תינוק שהוצא מבטן אמו ושרד שלוש יממות, עמיעד ישראל. אני יודע שתחושת החסר והגעגוע אליהם חורצים חריצים עמוקים בנשמותיכם. אני יודע שהכאב נורא. על פי רוב יוצא לי לראות את התמונות של יקיריכם בצילומים המשפחתיים שצולמו לפני האסון, בשמחות, בטיולים, רואים אותם מחייכים, רואים אותם מאושרים. רואים אנשים ונשים, נערים ונערות, לפעמים גם ילדים, אוהבי אדם, עם תואר רוחני, עם נכונות להתנדב, עם רצון להפיץ אור במעגלים רחבים. איזה תהום מוסרית פעורה בינינו לבין המרצחים הנקלים, חדורי ההסתה. אנחנו רוצים רק לבנות, והם רוצים רק להרוס. הם רוצים להרוס בתאוות רצח כל כך גדולה, שהם מוכנים גם להרוס את הפרנסה או את הדו-קיום שנותן פרנסה לבני עמם,
כפי שקרה בפיגוע הנפשע באזור התעשייה בברקן. וזה לא רק הרצח, זה גם מה שקורה אחרי הרצח. אצלנו מתאבלים, אצלם הופכים מחבלים לגיבורים, קוראים על שמם רחובות וכיכרות. ואני חוזר ואומר, השיטה מלמדת על המטרה. השיטה, שיטת הרצח של אנשי הטרור, מלמדת על מטרתם האמיתית. לו רק היה הדבר ניתן בידם, הם היו משמידים את כולנו. מי שרוצח ללא הבחנה ובכוונה תחילה, אזרחים חפים מפשע, ילדים, תינוקות, אינו נלחם למען זכויות אדם או למען חופש וחירות. הוא שואף להשמדה ולעריצות. ואתם יודעים את זה היטב, משום שכשהטרוריסטים הללו סוף סוף מגיעים לשלטון, האם יש שם חופש או זכויות אדם? פעם אחר פעם הם יוצרים משטרי עריצות אפילים שמדכאים את בני עמם באותה אכזריות, כמו באיראן או במדינת דאעש או בעזה, כמו במקומות אחרים. וכשם שהטרוריסטים רוצים להשליט את שלטון הפחד שלהם כלפי פנים, כך הם רוצים להטיל את חיטתם כלפי חוץ, כלפי החברות החופשיות וכלפי דתות אחרות. ועל כן הטרור הרצחני, שלא נתקל בהתנגדות אחידה של הקהילה הלאומית, הבינלאומית, הפך למגפה עולמית. הוא מכה בסרילנקה ובניו זילנד ובצרפת, בפיטסבורג, בסן דיאגו. הגיע הזמן, הגיע הזמן כבר מזמן, שהעולם התרבותי יפעל בחזית אחת נגד הקנאות הברברית הזאת. אנו בישראל מבינים זאת היטב. אנחנו נלחמים בטרור כבר 100 שנה. הוא לא שבר את רוחנו, הוא לא מנע את עצמאותנו ואת בניין מדינתנו. נמשיך לחזק את ישראל, נמשיך לבנות וליישב את ארצנו. רעייתי ואני תמיד נפעמים מהרוח המיוחדת שמפעמת בכם, קרובי הנופלים, כשאנו פוגשים אתכם, משוחחים עמכם. גם ברגעי הכאב הגדולים ביותר, אתם אומרים לנו, הם לא ינצחו אותנו. כוח החיים והרצון שלנו חזקים מתאוות הרצח והדמים שלהם. אנחנו יושבים יחד, סביבנו מעגלים מעגלים של בני המשפחה, של קרובים, של סתם אזרחים, הרבה אזרחים, שבאים לחזק ולעודד. ערבות הדדית במיטבה. זאת העוצמה של העם שלנו, שגבר לאורך תולדותיו על אינספור שונאים וצוררים. בדמייך חיי. אמש בכנסת, באירוע מרגש ביותר, שירים לזכרם, שיזם הנשיא ריבלין כשהוא היה יושב ראש הכנסת. אני אגב חושב, מקווה, אני חושב שצריך שכל עם ישראל יראה את הטקס הזה. ואני מקווה שישדרו אותו בכל הערוצים החל מהשנה הבאה. אבל אמש בטקס המרטיט הלב הזה, עלו על הבמה שירה ועמיחי ישרן. 5 חודשים עברו מאז שנפגעו מיריות מחבל בצומת עופרה. הפגיעה קטעה את הריונה המתקדם של שירה. התינוק נולד במצב קריטי ולא שרד, אבל בשלושה ימים האלה שירה ועמיחי נתנו לו את השם עמיעד ישראל, כדי לומר עם ישראל יחיה לעד. ואתמול בערב הם אמרו, וכולנו דמנו איתם, אפשר לפגוע בנו פיזית, אבל הביחד הזה נותן לנו את הכוח והתקווה להמשיך הלאה. אף פעם לא נשבר. משפחות יקרות, כשמועקת האובדן מתגברת, אני מבקש שתזכרו שעם שלם מושיט לכם יד, עם שלם מחבק אתכם.
כולנו איתכם בשותפות גורל, כאיש אחד, בלב אחד. בשמם ולמענם של חללי פעולות האיבה, אהובי נפשנו, נמשיך בעוז ובאמונה קדימה. יהי זכרם ברוך לעד. דבר